מתי יש לך יותר סיכוי להירדם, אם מרביצים לך או אם מלטפים אותך? אתה יכול לאבד הקרוב, אבל... אם מרביצים לך יש יותר סיכוי שתתעורר, נכון? אם מלטפים אותך, יותר סיכוי שתירדם, למה? כי הכאב, מה יחזיר אותך לחיים? קום, קום. מה אני בא להגיד? שלכאורה כאב זה בכלל חיים. טוב, בכל מקרה השאלה היא כזאת, למה בן אדם לא רוצה כאב? מה עומד מאחורי המחשבה שאומרת, או מאחורי זה שכאב הוא רע? האם מחויב שכאב הוא רע? זאת השאלה. אהבה. קודם כל זה תחושה. אוקיי, למה? אבל זה לא תשובה. ואם זה לא מתחבר עם מוות, אם מישהו שוקץ אותך, וזה לא מוות, רק הוא קץ אותך, מפריע לך. אז למה הגוף עושה כאילו כמו של להתנגד? אין בעיה, לא יטוש, משהו אחר. פיל דורך לך לרגל, זה לא מוות. בסדר? אתה עכשיו קופץ. זה פעולה אינסטינקטיבית. למה? למה? כי אתה לא רוצה את הכאב. למה אתה לא רוצה את הכאב? בוא נגיד עכשיו שכאב. לך לא אכפת, לך לא אכפת. כבר עשינו פעם את המסלול הזה, לך לא אכפת. יש מערכת. אז זה מפריע לך, נכון? אבל גם הרע זה קודם מתחיל בגוף, אחרי זה אצלי. לא, זה קודם מתחיל אצלך, ואחר כך זה נגמר אצלך. זה משהו נרכש, כאילו, זה גם משהו אם לא היית לומד. לא, זה כאילו טבעי. זה אינסטינקטיבי. הרע מתחיל בבטן, אחרי זה אצלך בראש. לא מסכים. זה משהו, זה אינסטינקט. זה לא מסכים. זה לא משהו שאתה לומד. הגוף הוא לא חלק מהסיפור בעיקרון. למה הוא לא סיפור? הוא תראה לך את האינטוס שאלה לך בבטן או שאלה לך ברגל. אבל הגוף, הגוף משדר לך תחושה. נכון. הגוף משדר לך תחושה. מי לא רוצה אותה? אני. הרצון. אם לא היה אותך, היה בעיה? אבל זה מתחיל מהגוף. אבל זה מתחיל מהגוף. אז מה? בוא נשאל שאלה. השאלה היא למה הבן אדם חושב שכאב זה רע. כי ככה זה מתפרשן לו, מה זאת אומרת אמור קושה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל אפילו אדם צמח, אם הוא מקבל קביעה, טוב, בוא נתקדם. למישהו יש משהו להסביר למה כאב זה לא מחויב? למה כאב לא מחויב שהוא יהיה רע? כן, אבל הנקודה היא שזה תחושה. זה פשוט או זה פשוט לך כרגע? עשיתי כרגע. כן, מה פשוט? יש הרבה תופעות שלי, אני כואב. אני מקבל מכה, אבל הוא לא סבל ממני. אני חושב במלחמה, הולכים לו את היד, הוא לא מלחמה, המשך ללחם. כי הוא לא מרגיש את הכאב, כי הוא חושב על משהו אחר שיותר כואב לו. יותר כואב לו, הוא יותר מפחד מזה שלא יקרה משהו אחר, אז הוא חושב על משהו אחר, אז הוא לא מרגיש את הכאב. ברגע שהוא הרגיש את הכאב, הוא גם מתחיל לצעוק מכאבים. נכון או לא? זה לא שבמלחמה לא אכפת לך מכאבים, אתה פשוט לא חווה אותם כי יש דברים שיותר כואבים לך באותו רגע. אתה נמצא בהיסטריה. או מקבל הכאה מאוהב. השאלה היותר פנימית. כמה אוהב? השאלה היותר פנימית של הדו-שיח הזה היא, האם בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יגיד אני לא מפחד משום כאב? פיזי. בסדר? לא לפחד משום... לא מפחד? לא, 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 לא. אתה יכול? אלא כאילו דיאטה מוחלט. האם יכול? כן. אתה יכול? כן. באופן תיאורטי, כן. אם אתה מוכן לעמוד בכאבים שיקרו מכך שאתה תבדוק, אם אני עומד בכאבים, סבבה. אני מוכן. ואתה לא תעמוד אפילו דקה בכאבים. לא, אתה לא יודע איזה כאבים יפעלו עליך. זה לא אכפת לי. זה הכל בסדר. זה הזדות. עכשיו, לא, אני לא יכול, בסדר? אני גם לא יכול, אוקיי, זה, אוקיי, הלאה. עכשיו השאלה העקרונית, האם אתה חושב שקיימת דרך להגיע למצב שתגיד לא מפחד מכאב? כן. לא מפחד עקרוני אין בעיה. שמות, לא רק שבן אדם מת. לא, יש. בלי למות. כן. קח לדוגמה, אחד הדברים... זה שמתאבד. תנו לי להסביר בבקשה. אחד הדברים שאנשים הכי מפחדים מהם, זה להגיע למצב של כאב נצחי, כאב שלא מפסיק. שהוא אפילו ירצה להתאבד והוא לא יכול. זה כאילו אחד הדברים הכי מפחידים שיש. עכשיו רק בגללך אני חושב את הדבר כזה. זה כאילו רגיל. ואם הכאב יגדל, ויגדל, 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 ויגדל. כמו סרטן של המדע. זה מה שמפחיד שכואב. אתה כשכואב לך, אתה אומר, מה אכפת לי, אני תכף מתרגל? אה? בגלל זה אנשים נמנעים את זה. אתה כשכואב לך, אתה אומר, מה אכפת לי? אני תכף מתרגל כבר. מה אני לחוץ? לפתור את הכאב ראש, כמה דקות אני מתרגל? כן? אם לא יהיה לי, מה אני יכול לעשות? לא, אז רגע, אז זה אין לי מה לעשות. זה אין לי מה לעשות, זה לא אני, מה אכפת לי, אני מתרגל. אם אתה באמת משוכנע שאתה הולך להתרגל, לא, קודם כל אני נמנע כמה שאני יכול... טוב, בואו ננסה להבין. השאלה היותר פנימית היא כזאת. השאלה העוד יותר פנימית היא כזאת. איך בעצם אפשר לא לפחד מכאב, לצורך העניין. לא לפחד מכאב אפשר על ידי שמוכנים לסבול אותו.
נכון? או שאתם מוכנים להרגיש ממנו. יש כמה אפשרות, או שלא תחשוב שהוא רע, או שתהיה מוכן להרגיש רע, בעיקרון, נכון? כדי לא לפחד מכאב, אתה צריך או כדי לא לסבול מכאב, לא לפחד זה בעתיד, לא לסבול זה בעובר. כדי לא לסבול מכאב ועובר, או כדי לא לפחד לנו בעתיד, אתה צריך או לא לחשוב שכאב זה רע, או להיות מוכן להרגיש רע. עכשיו, מה יותר קשה? לא לחשוב שכאב זה רע, או להיות מוכן להרגיש רע? להיות מוכן. נכון, זה יותר קשה. זה יותר קשה. לא לחשוב שזה רע. להיות מוכן להרגיש רע זה הרבה יותר קשה מלחשוב שכאב זה לא רע. בטח, לחשוב זה לא בעיה. לעשות את התיאוריה. לא, כי כאב לא, לא, אבל להרגיש את זה אפילו. אפילו להרגיש את זה, להרגיש שכאב זה לא רע. שהכאב הכי גדול שחותכים אותך, להרגיש שזה לא רע. זה יותר קל, זה יותר קל מזה שכשרע לך, שלא לך רע מזה שרע לך. שוש, אני מסביר מההתחלה. מה זה אומר, בן אדם שרע לו? ולא רע לו מזה שרע לו. איך אפשר למדוד כזה דבר, נגיד? איך אפשר לאמוד כזה דבר? אני אתן לכם דוגמה, מה הכוונה רע לו ולא רע לו מזה שרע לו. לדוגמה, אני אגיד שרע לך, ואתה יודע שאם אתה עושה פעולה מסוימת, נפסיק להיות רע. ואתה לא עושה את הפעולה. זה אומר שלא רע לך מזה שרע לך. עוד פעם, יש מצבים שרע לך, אינסטינקטיבית, בן אדם רגיל, אם רע לו, ויגידו לו, תלחץ בכפתור, מפסיק להיות רע, הוא לוחץ בכפתור. אין פה מה לדון. יש מצבים מסוימים, תפיסה מסוימת שרע לך, ויש לך את הכפתור, ואתה לא לוחץ. ורע לי, אז תשאל, אז אם הוא לא לוחץ, אז לא באמת רע לו. כמו שיש לך כאב, אתה לא לוקח את הכדור. בהנחה, שאתה יודע שהכדור יפתור את זה, ושאין לזה חסרונות אפילו. אתה תרכז טוב טוב, כי אתה לא לוקח כדור, כי אתה מפחד שזה ידפוק לך משהו בבריאות. אוקיי. לא, כי זה בלתי נסבל. לא, רגע, סליחה, שנייה. לא, אבל אם כואב לך ראש ואתה לא לוקח כדור, הרבה פעמים כי אתה לא חושב שזה מספיק רע. נכון. לא בגלל שלא אכפת לך שרע לך, אלא בגלל שאתה אומר, הכאב לא רע. הנה, זו דוגמה. הכאב לא מספיק רע, אבל אם לך רע מהכאב ראש, אתה לוקח את כל הכדורים שיש. בסדר? מה אני בא להגיד? אני בא להגיד כזה, מה יותר מחויב שתחשוב שכאב זה רע, או שלא תרצה להרגיש רע? ואתה רוצה להרגיש, אז זה יותר מחויב בעיקרון, אוקיי? הבנו? בן אדם בעיקרון לא רוצה להרגיש רע, והוא חושב שכאב זה רע, ואז ביחד כשכואב לו אז הוא מרגיש רע, אבל הרבה יותר קשה. הדבר הכי קשה, זה לא הכי קשה, אבל נניח הכי קשה זה שלא לך רע מזה שרע לך. יותר קל מזה זה לחשוב שכאב זה לא רע, בסדר? איך אתה עושה את זה שלא יותר רע מזה שרע לך? לדוגמה, לדוגמה עכשיו אני רעב. אני אומר, אני לא מפחד מהרעב. בוא כאילו נצום יומיים. השאלה היא כזאת, לא, בוא נצום יומיים. מה זה בוא נצום יומיים? בוא נצום עד שהכאב ישבור אותי. מה זה בוא נצום יומיים? זה להגיד, אוקיי, הכאב הזה הוא לא רע, הכאב הזה הוא לא רע, הכאב הזה נהיה רע. אני מנסה להגיד, האם יש דרך שאתה מסוגל להיפטר מאחד הפחדים הכי גדולים שלך, שזה פחד מכאבים, ולהביא את עצמך למצב שתשכנע את עצמך שאתה באמת לא מפחד מכאב. או בצורה אחרת, נניח שכואב לך פיזית, ואתה אומר, טוב, איך אני מתמודד עם זה עכשיו? אתה צריך פתרון להתמודד עם זה. אני יכול להגיד כאילו, בוא נתמודד עם זה שאני לא רוצה לסבול. לא, אבל זה יותר קשה. מה, לסבול זה יותר קשה? כי לא רוצה לסבול, זה הרבה יותר בטוח שאתה לא רוצה לסבול מזה שהכאב גורם לך לסבול. אוקיי. איך, מה? שאתה לא רוצה לסבול, זה יותר בטוח מזה שהכאב גורם לך לסבול. אז זה יותר קשה? כן, נגיד בוא נתמודד עם זה שאני לא רוצה לסבול, זה הכי קשה. אז בוא נתמודד עם זה שבוא נסבול. אני מסכים איתך, אני רק אומר, זה יותר קשה. אוקיי. מי שלא יודע לחשוב שכאב זה טוב, או שכאב זה לא משנה, איך הוא לחשוב שלסבול זה לא משנה. אתה לא רוצה את הכאב כי הוא גורם לך לסבול. אבל אם אתה לא מצליח אפילו להבין שהכאב לא משנה, אז איך אתה חושב שהלסבול לא משנה? אבל אני יכול להגיד... הלסבול פה זה המחויב שאתה לא רוצה אותו. אז עכשיו אני מסביר עוד משהו. זה כמו שבן אדם נגיד בא אליי, בדרך כלל נגיד בא ואומר נגיד שיש לו חרדה או שיש לו בעיה, נניח, אוקיי? עכשיו, מה אני אומר בדרך כלל? כאילו, מה אני רוצה נגיד, אם יש לי חרדה, אז אני מסביר איך לצאת מהחרדה. אבל בעיקרון, גם כשמסבירים לו איך לצאת מחרדה, הוא בעצם נכנס לחרדה שלא תהיה לו חרדה. נכון. נגיד שאני מסביר לך בחרדה,
אנשים לא חושבים על זה, אבל ברמת העיקרון, כשאתה מוציא מישהו מחרדה, אתה בעצם מכניס אותו לחרדה, שלא תהיה לו חרדה, שחרדה לא תחזור. במצב האופטימלי, אתה צריך גם להוציא אותו מחרדה, וגם להסביר לו שלא לפחד מחרדה. כאילו, גם תהיה לך חרדה לא קרה כלום. כאילו, תהיה מסוגל להיות בחרדה. כמו שיהיה לך, זה אינסטינקטיבי. אלא מה? שאם בן אדם אומר, נגיד אני מפחד ש... נגיד דוגמה, ונגיד בן אדם נגיד מפחד שינטשו אותו, נגיד פחד מנטישה. אני מפחד שינטשו אותו. עכשיו, מה יותר קל לשכנע אותו, שהוא לא מפחד שינטשו אותו, או שלא יכפל לו שהוא מפחד שינטשו אותו? יותר קל לשכנע שהוא לא יפחד שינטשו אותו, מאשר שהוא יפחד שינטשו אותו, ושהוא יסבול מזה, ושהוא יהיה מרוצה. זה לא יותר קשה. אתה הולך מעקן אותה שכל פעמיים. בדיוק. אז זה בדיוק מה שאני אומר. אני אומר, שלהגיד לבן... זה בדיוק כמו על הסבל. להגיד למישהו, ועל הכאב, להגיד למישהו, הכאב הוא לא סבל, זה יותר קל מלהסביר לו שסבל זה לא רע. או שרע זה לא רע. לכן, בהפוך על הפוך, שתבין כמה זה קשה לא לרצות את הסבל, זה יותר קשה מלחשוב שהכאב הכי גדול הוא לא רע. איך אני כאילו עושה את זה בעל? אני יכול להסביר לך משהו שהוא קשור אליי, ואולי תנסה ללצב אותי במה שאתה מסביר? בפשיטות, השאלה פשוטה, למה מצפתים אותך, אתה לא רוצה את זה השאלה? לא, אני רוצה להסביר לך משהו שהוא יותר קשור אליי, יותר קדי להתחבר לזה. מה? היה עליי שעוד. יש לי במחשבה טראומה מזה. מה אני אמור לעשות עכשיו? יש לי את הפחד שלא יקרה להיות פשוט, כי זה חוויה. אתה רוצה לדעת מה אתה אמור לעשות עם זה? כן. מה זה קשור? מה הקשר עכשיו בין זה לזה? אתה רוצה לדעת מה לעשות עם זה? איך אני אמור לצאת מהלופ הזה? כי זה באיזשהו שלב לופ. אז קודם כל הגדרת מטרה. אתה רוצה לצאת מהלופ. כן. אז מה שאתה עושה? אתה מתקשר. למי? אליי. אוקיי. ואתה אחריות יש? אם אתה עושה מה שאני אומר, כן. סבבה. שלום אליעד, אל ישוד, אני רוצה לצאת מזה. מה לעשות? כמובן, נדבר על זה בצורה מסודרת. אז יש איזה... ברור. הלאה. עכשיו השאלה היא כזאת. עכשיו השאלה היא כזאת. מה עומד מאחורי זה שאתה לא רוצה כאב? על מה, על האמא, אני חושב. גרצות סבל זה יותר קשה מ... אפשר שקט? כאילו נאמר פה שגרצות סבל זה יותר קשה מ... מלחשוב שסבל זה לא רע, נכון? לא. נאמר שלחשוב שכאב זה לא סבל, יותר קל מלחשוב שסבל זה לא סבל. הבנת? לא. בסדר, עדיין מה עושים? מה זה משנה? אם כואב לך, ואתה סובל מזה, הרבה יותר קל לשכנע את עצמך שהכאב הוא לא רע, מאשר להגיד לא, הכאב הוא רע ולא אכפת לי שרע לי. הבנו? עכשיו אני בעצם מתמקד באיך לשכנע את עצמך שכאב זה לא רע. רגע, אז אתה אומר כאב לא רע... איך בראש, את ההתניה שאומרת כאב זה רע, צ'אק, איקס. איפה הכפתור של ההפך שלו? אני כפתור היחידי שאני מכיר, שהוא לא כל כך כאילו מקוייל טוב עדיין, זה איך בכלל הגדרתי שזה רע? אם כאב זה לא רע... אתה משוכנע בזה? מה? מה עומד מאחורי זה שאם מרביצים לך אתה לא רוצה את זה? כי זה... רע, לא, כי זה רע, ואתה לא רוצה שיהיה לך רע, לכן אתה לא רוצה שירביצו לך. למה אתה חושב שכאב זה רע? למה? עוד פעם, למה אתה לא רוצה להרגיש רע? זה כבר שאלה פנימית פילוסופית, אבל למה אתה חושב שהכאב הוא רע? אבל זה לא אמונה. זה אני צריך כאילו לבאר את זה. כי יש לך חוויות. למה? כי אני אומר זה כואב לי. רק שנייה, אני אומר, זה כואב. בסדר, מה זה אומר כואב? מה זה אומר כאב? זה כמו לקבל משכורת, זה מה שהוא מסביר. מה זה אומר כאב? נכון, מה זה כאב באמת? טוב, עכשיו אנחנו מתחילים, עכשיו הם מתקדמים לפתרון. מה זה כאב? עכשיו אני רק רוצה להוסיף שיש מדענים / כאלה ואחרים שאם ישאלו אותם את השאלה הזאת, תגידו, תקשיב, זה לא רצוני, זה ביולוגי, זה המוח שלך אומר לך, וזה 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 וזה. איך אתה יכול לדעת את זה? ואף על פי כן... אפילו תינוק שאין לו אמונה, יש לו את הכאב. והנה, והוא אומר שאפילו תינוק שאין לו אמונה, יש לו את הכאב. גם החלטת שיש לו את הכאב, וגם החלטת שאין לה אמונה, נכון? איזה אמונה יש לו? שזה רע, הוא לא רוצה את הכאב. מאיפה הוא קיבל את הוועידה שזה רע? זה מה שאנחנו שואלים עכשיו. אם הוא היה רוצה את הכאב? למה שהוא באמת יוצא הוא ישר בוכה? אם הוא היה רוצה את המגיב בדיוק, הוא לא היה מגיב? זה שהוא בוכה, זה אומר שרע לו את זה? כן. איך אתה יודע? מה זה אומר שהוא בוכה? למה הוא ישר בוכה? הוא בא יש לך? אתה רואה שאתה כזה צועק? זה לא בא. אתה רואה שאתה צועק? אוקיי, המציאות עקומה, הבנתי, אני מעקן את המציאות, הבנתי, רק דן אומר, הרצפה עקומה, בסדר, רואה לך את האמת. למה תינוק בוכה?
למה הכיסא צועק? הוא לא צועק. מה, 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 מה אתה עושה ככה? מה זה שייך? כשהיית ילדה קטנה, היו אומרים לך, אל תרביצי לכיסא, זה כואב לו, נכון? נכון? האמנת לזה, וחשבת שזה נכון, נכון? אבל לא האמנת לזה. עכשיו האמנת שזה לא כואב לו, הפוך. כשהיית ילדה קטנה, אמרת, אך, הכיסא ירביץ לי, והיית מרביצה לו בחזרה, היית אומרת, הנה, עכשיו דמו נשבר. היה לך את זה בכיתה בית הרבה. נכון? עכשיו מה שקורה, את מאמינה, לא, הכיסא לא כואב לו, אני כואב לי. מה ההבדל בין התינוק שבוכה, לבובה שבוכה, לכיסא שבוכה? לא, אני מדברת על התינוק שאין לו דעת, אתה יודע שהוא לא מפותחת, הוא לא דבר נרכז, זה לא דבר שהוא לומד, זה דבר אינסטינקטיבי, דבר... שמה? שקורה. הצליל, התגובה. נכון. אבל מי אמר לך שרע לה עם זה? רע זה תחושה סובייקטיבית. נכון, הוא לא יכול להיות משהו כאילו יריגה, כי עדיין לא התפתח לו התודעה, כאילו עדיין לא יודע... אנחנו מזהים בכי, אנחנו מזהים בכי כאילו, ודחיות כאילו, יש משפט לרבי נחמן, חברים, יש משפט לרבי נחמן שכתוב, זה מסופר בסיפורים עליו, שהוא היה חולה, אז מרוב כאבים, כדי לא לצעוק או משהו כזה, הוא היה לוקח עץ ושם אותו בין השיניים כדי לשוח את העץ מהכאבים. אבל אז מסופר שמדי פעם שהיו לה הפוגות בכאבים, אז הוא אומר לתלמידים שלו, למרות שאתם רואים אותי בכאבים וזה, אבל, אבל תדעו לכם שכשאני בסיטואציה הזאת, זה כאילו מבחינתי בחוויה שלי, זה כמו אחד צועק ואני עומד בצד ומסתכל. זה אני מסכים. כי בזמן שאתה מחוויה של הכאב... אבל זאת אומרת שהוא עצמו, ויותר מזה הוא אמר, הוא אמר דבר נוסף, הוא אמר אני לא רוצה לזלזל בכאבים, לא רוצה לזלזל בהם שהם רעים, אבל אם הייתם יודעים כמה דברים טובים יוצא מהכאבים, הייתי אומר שיהיה עוד כאבים. כאילו אם אתה יודע למנף את הכאב למקום הנכון, אז בכלל אתה אומר, הלוואי שיהיה לי כואב מכאן ועד הודעה חדשה, כי אתה לא יודע מה טוב בזה. כי הכאב דוחף אותך לא לרצות להיות קיים, ואז אתה יכול להתחבר לשלמות בכלל, ויש שם סיפור שלם. זה כמו בזמן מלחמה, זה דוגמה, זה כמו בזמן מלחמה, אתה נמצא בתוך כאב, בתוך סרטים, אתה אפילו לא חושב, רק בהפוגה, אתה יכול, כמו שאמרת לו, אתה יכול לדעות את הכאב, ולמה חתכו לך את הרגל, ולמה זה. באותו רגע אתה, כולך פעיל, כולך... שאלה היא כזאת. בהתקפה כזאת. אנחנו חוזרים. כן. זה דיברנו קודם, שאתה מרוכז משהו אחר, אז אתה לא חושב על הכאב. עכשיו השאלה היא כזאת. זה מה שהוא לא מצליח מעל, אבל שהוא שם את האצבע אל זה. לא, הוא לא אמר את זה. הוא אמר שתוך כדי הכאב הוא מרוכז, והראש לא במקום אחר. זה מה שהוא אמר. אני לא מאמין לו. אוקיי, אתה לא חייב להאמין לו. זה שהוא צועק. דרך אגב, אתה לא צריך להאמין לו, כי זה סיפור. איך אפשר להגיע לדבר כזה, מה? אתה לא צריך להאמין לו, כי זה סיפור. חשבתי שאתה לא מאמין לו, עכשיו איך אפשר להגיע לזה? אני עדיין טיפה. טוב, אוקיי, עכשיו בוא נתחיל להבין, מה זה כאב? מה זה כאב? תחושה. הוא נתן תשובה נכונה. מה זה כאב? כאב, זה תחושה. עכשיו אני כואב לי, מה זה כואב לי? אני מרגיש משהו. ואתה אומר, זה כואב לי. לא כואב, כאב זה הפרשנות של התחושה. כשמי שאומר כואב, הוא בעצם מתכוון לומר תחושה רעה. אבל מה זה כאב? תחושה רעה. אבל לצורך העניין, מי החליט שהתחושה הזאת היא רעה? עכשיו בואו תחשבו על משהו בהיגיון. בהיגיון. נגיד שקר לך. עכשיו, איך אתה יודע שקר לך? כי יש לך השוואה לטמפרטורה אחרת. אבל הוא יצויר שהיית נולד בטמפרטורה X. והיית מתחיל לרעוד, לא מתחיל לרעוד, רועד, כי הגוף שלך רועד בטמפרטורה הזאת, נגיד. עכשיו, אם אין לך השוואה לטמפרטורה אחרת, במוח, אם אין לך השוואה לטמפרטורה אחרת, אז אתה לא רע לך מזה, אתה חווה משהו מסוים, אבל אתה לא אומר, קר לי, כאילו, אתה לא רע לך מזה. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר כזה דבר, שאם נגיד שובטים אותך, הסיבה שרע לך, זה בגלל שבמוח שלך אתה אומר, התחושה הזאת לא טובה, אני צריך תחושה אחרת. הקודמת. לא הקודמת, תחושה שאתה רוצה באותו רגע שיהיה לך. זה מה שאתה מכיר. שאתה מכיר, או שאתה חושב עליה. או שאתה מכיר בדמיון, או שאתה מכיר במציאות. אתה חייב להכיר אותה, לא יכול לדמיין או שלא יכאב אותה. תראה, מספיק, תראה, כדי שיכאב לך, אתה צריך שיהיה גם לא יכאב לך, כי אם לא יכאב לך, לא יכאב לך. אז זה רק תחושה של אהבה, זה לא יכול לדמיין. אבל מה אני מנסה לומר? בסופו של דבר הכאב, עכשיו תקשיבו טוב, גם למה זה, בוא נמשיך את הסיפור. מה שאומר זה כזה דבר, כאב מבוסס, כאב זה תחושה נקודה. חותכים לך את הרגל, זה תחושה. לא משנה איך צורב את זה, תגיד זה תחושה, אבל זה תחושה, זה לא מעבר לתחושה. אלא מה? שלמרות שזה תחושה, זה אחד הדברים שאתה הכי לא רוצה אותו. עכשיו אני אתן לכם פירוש ללמה אתה לא רוצה את הכאב. ו...
ואני לא מתייחס ללמה תינוק צועק כשמרביצים לו, בסדר? מבחינתי זה כמו הכיסא שצועק כשמרביצים לו, מי שחושב אחרת, זכותו לחשוב אחרת. עכשיו אני כי אתה לא באמת יודע מה התינוק יודע. ותינוק שמרביצים לו, הוא לא חווה את זה רק כמו אדם מבוגר שמרביצים לו. זה יש. לא נניח, זה נכון. זה מאוד נכון. שהיית ילדה קטנה והרביצו לך, שטפו לך את המוח, יפה, למה את לא זוכרת? כי קרה לך כל כך רע. כשהיית מבוגרת עם מרביצים לך, את מאוד זוכרת את זה. אולי היה לי כל כך רע שאני מכחישה את זה. גם שלושה ימים אחר כך את לא זוכרת את זה. זה לא הכחש. פשוט לא היה לזה משמעות. כאב, כאב, בסדר, כאילו... אין לזה את המשמעות של ההשפלה, אין לזה את המשמעות של זה, אין את המשמעות של הסיפור. אין את כל המשמעויות. עכשיו, מה אני בא להגיד? הסיבה שאם כואב לך פיזית, כל כך רע לך, היא בגלל שהבן אדם עושה תרגול יומיומי, רגע רגע, דקה דקה, שנייה שנייה, להתרחק מהתחושות האלה. מגיל אפס, מה שנכנסת לכדור, מה שהמוח שלך התחיל להתפתח, יש לך תחושות כאלה ותחושות כאלה. עד כאן זו עובדה, שיש תחושות כאלה ותחושות כאלה. יש תחושות שהגוף שלך מגיב ככה, יש תחושות שהגוף שלך מגיב ככה, גם זה עובדה. אם יחתכו אותך, ירד דם, זה הגוף עשה, זה לא אתה החלט שירד הדם, אדם ירד מעצמו, הגוף החליט, בסדר? עכשיו, אלא מה? שמאז שהמוח שלך התפתח, אתה התחלת להתרגל שיש תחושות שאתה צריך להתרחק מהם ולעשות הכל כדי לא להיות בהם. וכל מה שאתה עושה כמעט כל היום, זה בשביל להתרחק מהתחושות האלה. אתה קם בבוקר לעבוד בשביל להתרחק מתחושה של כאב. נכון? נכון, עכשיו. למה? אם אתה כל יום... פתאום זה נהיה כל כך פשוט. למה? מה כל כך נורא זה? למה? אני להמשיך. עכשיו, בגלל שאתה יום ולילה, ערב, בוקר וצהריים, כל יום, כל היום, בכל הקשר, בכל עניין, בכל דבר, אומר לעצמך, התחושה הזאת טובה, התחושה הזאת רעה, התחושה הזאת טובה, התחושה הזאת רעה, התחושה הזאת טובה, התחושה הזאת רעה. כבר אתה עושה כל יום, כל היום. לכן, אם שופטים אותך, אתה אומר, רע לי. למה רע לי? כי אתה כבר 50 שנה אומר שזה רע. אז מה רצית להגיד? לא אכפת לי? אתה כל הזמן חופר לעצמך במוח, התחושה הזאת אסור שתקרה לי, התחושה הזאת אסור שתקרה לי, התחושה הזאת אסור שתקרה לי. זה כמו אצלי, אם אני עולה במדרגות, בשבילי, כאילו, החלטתי שזה אסון. אני מסביר עוד פעם, תתרכז טוב טוב. אבל מה מחליט? אתה עכשיו עולה במדרגות. אתה עולה במדרגות. אתה עכשיו מתחיל להרגיש כל הגוף שלך תפוס, בסדר? אם אתה תחשוב ברציונל, בהיגיון, אתה אומר, אוקיי, מה אני יודע? יש לי כרגע גם דרך החושים, אני יודע את זה, אבל נניח שאני מאמין לחושים. מה אני יודע? אני יודע שיש לי תחושה מסוימת בגוף. מי החליט שאני צריך את התחושה השנייה? לפי מה הוחלט שצריך לומר? אלא מה? אלא מה? שכל המשחק פה מבוסס, לא כל המשחק, חלק גדול, מהותי, מרכזי במשחק בחיים פה מבוסס על להתרחק מהתחושות האלה. אז מאחר שרוב המשחק מושתת על זה, אז אם אתה משתתף פעיל במשחק, אז מחויב שאתה תסבול מהתחושות האלה. אבל זה לא בגלל שמחויב לסבול מהתחושות האלה, זה בגלל שאתה פשוט מעביר את עצמך שטיפת מוח 24 שעות ביממה, שהתחושות האלה הן רעות. למה אתה רגיל לעשות ככה? אפילו דיכאון, נגיד, תסתכלו אותם, שימו לב טוב טוב. אני לא אומר, תתרגזו טוב, אני לא אומר שאתה התרגלת לחשוב שאתה לא רוצה להרגיש רע. כי זה לא נכון. אתה לא רוצה להרגיש רע, זה במנגנון. אבל הדברים שאתה קורא להם טוב או רע, או אפילו כאב פיזי שכאילו אין, זה חייב להיות רע, משהו של הרגל. זה פשוט יש לך תחושה, ואתה אומר, התחושה הזאת אסור שהיא תהיה, התחושה הזאת אסור שהיא תהיה. עכשיו, אתה אומר, למה אני כל כך נגד התחושה הזאת? כי אתה כבר המון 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 זמן מתרגל את זה. אבל זה לא מדויק. יש אנשים, כאילו אתה אומר שדיכאון למשל זה משהו מחשבתי. הרגל מחשבתי. תמחקי דיכאון. דיכאון, מה לא מדויק? על הדיכאון או על הכאב? אמרת עכשיו דיכאון. לא, אני אמרתי שדיכאון, לא, אמרתי משהו אחר, שדיכאון... זה לא אותו דבר. דיכאון נובע מזה שקורים דברים שאת לא רוצה. אבל זה תחושה, תחושת דיכאון, תגיד. למה רע לך כל כך מתחושת דיכאון? כי שתפת לעצמך את הרוח, עשרה מהשבוע, אני לא רוצה את התחושה הזאת. שדיכאון, רק בכך שתרצה אותו, אז הוא נעלם. אני אמרתי שהוא נעלם. אז אני צריכה כאילו ללכת הפוך. כאילו, אם למשל בן אדם מדוכה, הוא רוצה לא להרגיש מדוכה, אז צריך לקבל את הדיכאון. למה שהוא להרגיש מדוכה? מה הבא במדוכה? כי זה סבל, מה זאת אומרת? למי זה סבל? בן אדם מדוכה. למה זה סבל אבל? דיכאון זה תחושה.
למרות שפה זה קצת יותר קשה להסביר את זה, כי דיכאון זה מילה נרדפת לרע. כאילו זה כבר יותר קרוב לרע. כאב ברגל, אתה אומר, טוב, בין כאב ברגל לרע, אפשר עוד להגיד ששני דברים שונים, אבל דיכאון ורע זה אותו דבר. זה כמו להגיד, אם רע לך, אתה התרגלת לזה שאתה לא רוצה שיהיה לך רע. מה זה ירצון יותר? תמחקי את הנושא של דיכאון, בוא נדבר על כאב, בוא נחזור על כאב. כאב פיזי. אני טוען כזה דבר, לא יצויר, אבל שתבינו גם למה קשה לתרגל את זה. כי לתרגל את זה, זה בעצם אומר לעשות משחק חדש. זה כאילו, את כל המשחק פה משנה, זה כאילו כל פעולות. כל הפעולות שאתה עושה, רוב הפעולות שאתה עושה, הן כדי להתרחק מהכאב. כאילו, אתה בעצם, כל המשחק פה מושתת על זה שאתה מנסה לברוח מתחושות מסוימות. במחשבה שנייה, כל הפעולות שאתה עושה, אתה מגיע לכאב. אם אתה משחק את המשחק, כל הפעולות שאתה עושה כדי לברוח מהכאב, בתוך כדי המשחק, כל הפעולות שאתה עושה, אתה רק מתחבר לכאב. זה בעצם אתה אומר, לא תמיד, בשביל להתמודד... למה? כי אם אני כל הזמן בורח, אז אני בכאב. לא, אז אתה מגדיל את הפחד שלך מהכאב, זה כן. כן, אבל אני כל הזמן מפחד, זה בדיוק חוק השבלון כזה. אתה בעצם אומר, בשביל להתמודד מול רעל, אתה צריך לאכול רעל כל יום קצת. אם תאכל רעל כל יום קצת... תקבל בסוף תהיה חסיד מול רעל. נכון, לא, נגיד שהרעל יהרוג אותך. אבל בכל מקרה לא תפחד ממנו. אתה מזכיר לי את השיחה שעשית, איך כאילו ילדים? אני מסביר עוד פעם, חברים. אני מסביר פה גם מה הבעייתיות. מה הבעייתיות, וזה גם תשובה לשאלה שלך, להאם אני מפחד מכאב או לא. אתה יודע שאתה מפחד, כי אתה לא מתורגל. מה? אתה לא מתורגל, אתה מפחד. קודם כל, מה אתה יודע עליי בכלל? עכשיו תקשיב, אני מסביר לך משהו אחר. אפילו את עצמך אתה לא יודע, אתה יודע עליי. עליך זה יותר קל. אוקיי. עליך, אתה חושב שזה יותר קל, כי אתה לא יודע הרבה דברים. סתם, עכשיו בוא תקשיב ברצינות, תראה. כל בן אדם שהוא פעיל במשחק חייב להיות שהוא לא ירצה כאב. כי להגיד אני פעיל במשחק זה להגיד אני לא רוצה כאב. אין אני פעיל במשחק, המשחק מושתת על אתה לא רוצה כאב. כאילו, אתה יודע מה משחקים פה? יש פה משחק שאומר ככה, אתה רואה את התחושה ההיא? תברח מנה. תעשה מה שאתה חושב שאתה יכול לעשות כדי לברח מהתחושה ההיא. אז איפה טעיתי? רגע, חכה. אלא מה? השאלה... שאומרים אני, כמה אני מתכוונים. יש אני מסוים שהוא מסוגל לראות את זה בחוץ. ויש את האני שמשחק שיודע שיש אחד אני בחוץ, שמחכה לו, כשהוא צריך הוא יכול לפעול בכפתור. תמיד את הכוונה עכשיו. לא. נסביר לך אחר כך. נכון, מה רע בפיצול? יש שלוש אמרת. אמרת יש שלוש. יש שלושה. השלישים לא בנה. טוב, אני מסביר עוד פעם, תקשיבו. המשחק של החיים, אחד מהמטרות שלו, נגיד ששואלים אותך מה מטרת החיים. להתרחק מכאב ולהתקרב אל הענה. מהו כאב? תחושות מסוימות. מה הענה? תחושות הפוכות. יש לך כאילו בגוף תחושות מסוימות. זאת אומרת, התחושות האלה טובות, תחושות האלה רעות, תתקרב לתחושות האלה, תרחק מהתחושות האלה. זה כל הסיפור. עכשיו, בגלל שהמשחק באופן מרכזי מושתת על זה, לגוף. ולמה אני חוזר ואומר הרבה פעמים באופן מרכזי? למה אני לא אומר מושתת על זה? לא באופן מרכזי או בעיקר או בדרך כלל? כי זה לא מושתת רק על זה, למה? למה? כי זה עדיין תחושה של גוף. ולא כל המשחק מושתת אחרי מרדף אחרי תחושות גופניות, הוא גם מושתת אחרי מרדף אחרי תחושות נפשיות או שכליות, למה דווקא גופניות? אבל אף על פי כן, אנשים מזדהים עם הגוף שלהם לא פחות, כאילו בצורה רצינית. הכי... נכון, לא הכי, יש את השכל שאתה מזדהה איתו יותר, אבל אף על פי כן אתה מזדהה עם החושים לא קצת. והמשחק מושתת על זה, שאתה מזדהה עם הגוף, אתה אומר אני שווה גוף, ובגוף יש תחושות מסוימות, אלה תחושות טובות, אלה תחושות רעות, תתרחק מהרעות, תתקרב לטובות. עכשיו, ומאחר שאתה כל כך הרבה שנים שותף לעצמך את המוח, שתחושות מסוימות הן טובות, תחושות אחרות רעות, לכן בזמן אמת שקורא לך איזה כאב או משהו, אז אתה רואה את זה כמחויב, שאתה לא רוצה את זה. שימו לב. זה שאתה לא רוצה את זה, ואז עושה לך רע, ואתה לא רוצה להרגיש רע. ולמה אתה לא רוצה להרגיש רע? זה מסיבה יותר פנימית. אבל למה אתה אומר שהכאב הוא רע? זה בגלל שאתה מתרגל את זה יום ולילה. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר כזה דבר, שאם בכל פעם שרע לך, ושכואב לך, אתה תתבונן בזה. מה זה אומר תתבונן בזה? זה אומר, אתה יכול ללכת לקחת את התרופה. אתה יכול ללכת לאכול. אוקיי? איך אתה מרור כזה? עכשיו רע לי, תשים לב לזה, זה מה שאתה אומר. שנייה, לא, אבל. אחרי שכואב לך, אז אתה לא יש, אז לא אגיד, אוקיי, זה רע, אני חייב לפתור את זה. אגיד, רגע, כרגע כואב לי זה תחושה שאני לא רוצה אותה.
קודם כל שים לב לזה, זה לא רע בפני עצמו, זה תחושה שאתה לא רוצה אותה. ותתבונן עם עצמך עמוק, שמצד האמת אתה לא מחויב לא לרצות את התחושה הזאת, כי זה תחושה. מי החליט שהתחושה צריכה להיות כזאת ולא כזאת? אולי התחושה האופטימלית היא התחושה הזאת. אתה אומר, לא, אבל התחושה הזאת לא טובה. מי החליט לך שהתחושה הזאת לא טובה? אולי התחושה הזאת יותר טובה, אבל היא תהרוג אותי. מי החליט שהיא לא צריכה להרוג אותך? אולי יותר טוב. אולי זה המטרה, אולי כבר כל כך הרבה זמן קרה לך נס, הנה יש לך תחושה שהיא תהרוג אותך, אולי זה מה שצריך לקרות. בפרט שאתה כבר יודע שבסוף אתה צריך למות. אז אתה מבין את זה, אפילו מקדים את המאוחר. אבל אפילו אינסטינקטיבית אתה בורח. כשהיד שלך נכנסת לאש, אפילו באינסטינקט אתה בורח. יפה. הוא אומר שזה אינסטינקט. זה מה שהוא אומר. כן? זה מה שהוא טוען. גם אתה וגם החיה. אבל יש לי משהו, מה זה מערכת עצבים? עכשיו תראו איך הוא עשה מניפולציה, מה הוא עשה. תראו איך הבן אדם עושה, מה הוא אומר, גם אתה וגם החיה. מה הוא בעצם? הוא אומר ככה, אמונה ראשונה אומרת לחיה עם בחירה. האמונה השנייה אומרת, אדם שונה מחיה, ואז אתה אומר, אוקיי, אם לחיה אין בחירה, ואפילו החיה בורחת, אז אני, למרות שיש לי בחירה, אז אם אני בורח, כנראה זה בלי בחירה, נכון? זה המניפולציה, אתה אומר, החיה, בוא נסכים שאין לה בחירה. אני אומר, זה אינסטינקט, למה זה... תראה, למה הוא לא אמר, אפילו אנשים בורחים מאש, למה צריך להגיד אפילו חיות בורחות מאש, למה צריך להגיד חיות? דרך אגב, כל יצור חי שרוצה לשרוד. נכון, למה היא אומרת כל יצור חי? למה היא לא אומרת, רוצה, אז הרצון גורם לו לזה. רגע, תנו לי להסביר איך עובד המניפולציה. לא חשוב המניפולציה. לא, זה חשוב, זה חשוב. תתמקד אבל במניקה. אני מסביר. תתמקד בטענה, לא במניפולציה. לא, אבל... רגע, טוב. אני אומר שזה אינסטינקט. אתה יודע למה זה חשוב? כי אני רוצה להתמקד בזה. לכן זה הופך את זה לחשוב. תסתכל. למה הוא הוסיף אפילו חיות בורחות מאש? למה הוא הוסיף את זה? אז אני מסביר לכם. כי ככה, אם הוא אומר אפילו אנשים בורחים מאש, נגיד לו בסדר, אבל מה אתה רוצה? אנשים בורחים מאש. כאילו מה זה אומר? זה לא אומר כלום, מה הוא אומר? הוא אומר, חיות בורחות מאש, נכון? יפה. חיות אין להם בחירה, נכון? נכון. אז אנחנו בורחים מאש, לנו יש בחירה. כי אם הוא ישר אומר, תראה, אנשים בורחים מאש, אני אומר לו, כן, אבל יש להם בחירה. לא, אבל חיות בורחות מאש, נכון? אין בחירה, אז כנראה גם אנחנו שבורחים מאש, גם אנחנו עושים את זה בבחירה. אבל מה האמת? מה הסברתי לך קודם? שגם הוא בורח מאש. למה אתה חושב שאם יש אש הוא נמס, הוא בורח מאש? זה בהיגיון. אני אומר שזה למה שיש שנייה, הוא נשרף, הוא בורח מאש, הוא מנסה לברוח. אבל מה זה חשוב למה? אני אומר שזה אינסטינקט. לא הבנתי את זה. למה? אבל זה בדיוק מה שאומר. תשאירו לב למניפולציה אותך. למה מניפולציה? זה בדיוק מה שאומר. המילה אינסטינקט זה מילה נרדפת להם בחירה. זה הרצון לשרוד. זה בלי מחשבה. אבל הרצון לשרוד, הנה, שימו לב איך היא הרבבה כמה דברים. לא, זה לא מה שאני... רצון זה בחירה. רצון זה בחירה, ובלי מחשבה זה בלי בחירה. אינסטינקט זה בלי בחירה. מערבבת פה מושגים. אינסטינקט זה בלי בחירה. בלי בחירה. בלי מחשבה זה בלי בחירה. זה לא רצון. רצון זה בלי בחירה. לא התכוונתי לרצון. אוקיי, הוא אומר שזה בלי בחירה. רפלקס, אינסטינקט. לא, זה כאילו במה אתה פועל. דרך אגב, אם יש לך זיכרון, אם יש לך זיכרון, אז אני כבר קודם אמרתי שמדען נפוץ יגיד לך, זה אינסטינקט, זה בלי בחירה, נכון אמרתי את זה? אוקיי, והנה, והוא אומר אפילו שהם צודקים. בסדר. אוקיי. אני שמח. הוא גם אמר לך נכון כשאמרת את זה. בסדר, אוקיי. אני אמרתי כבר מראש שמכירים, מכירים את התיאוריה הזאת, התיאוריה הזאת מוכרת כבר, והאדום היא לא עזרה לך, נכון? אומר שעכשיו כואב לך, ואתה בא לדוקטור, אומר לו כואב לי, והוא אומר לך, טוב, אין לך בחירה, איך זה קידם אותך? תשובה, אם באמת היית משתכנע, אם אנחנו שאין לך בחירה, זה היה מקדם אותך, אלא מה? אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את זה, אם אני לא רוצה... מאוד פשוט. עכשיו נגיד כואב לך הרגל, נניח. תבוא, יש לך שתי אופציות, אופציה אחת, ורברה לך מזה. אופציה אחת להגיד, יש לי בחירה אם יהיה לי מזה רע או לא, אופציה שאני אגיד, אין לי בחירה, נכון? אני פה מסביר את האופציה שאומרת, יש בחירה. יש בחירה להגיד, זה רק תחושה, זה לא רע בהכרח. מי אמר שתחושה אחרת יותר טובה, נכון? יפה. אתה אומר, לא נכון, אבל הכאב הזה הוא בלי בחירה. אתה אמור להיות מספיק חכם להבין שאם היית משוכנע ב-100% שהכאב הזה הוא רע בלי בחירה, גם אז לא על חרה. אבל אני אומר, בוא ניקח... אתה שמעת מה אמרתי? אתה שמעת מה אמרתי? אבל כך מקרה יותר קל. אתה שמעת מה אמרתי? אני לא יודע, אני אוהב לסבך דברים. שמעת מה אמרתי? לסבך. נכון, זאת המטרה, המטרה לסבך. אבל אתה לוקח משהו כבר קרה... אבל זאת המטרה. אבל זאת המטרה. לא, המטרה היא לקחת אש. איזה מטרה? שלך, אבל יש מטרה אחרת. לא, קח את האש, תכניס את היד לאש. אם תצליח, תתגבר אותה.
באמת? כן. אם תקפוץ כולך לאש, גם התגברת. לא התגברת. לא תוכל, אי אפשר יהיה לשרוף אותך אחר כך עוד פעם. אז תגיד שזה באמת לא אינסטינקט. תקשיב, אתה יכול לזלזל כמה שאתה רוצה. לא מזלזל, זה לא נכון. אוקיי, אני מסביר לך משהו פשוט. אני מסביר לך משהו פשוט. כשתכאב לך הרגל, איך אתה צריך להתייחס לזה? והתשובה היא כזאת. אופציה אחת להגיד, אין לי בחירה, אני רובוט, אני מכונה, ואם אתה תשתכנע שמה שאמרתי עכשיו זה נכון, גם לא יכאב לך הרגל. שאל למה? אני מבין שאין לי בחירה, אדם כואב לי הרגל, כי זה לא נכון. הסיבה שרע לך, בגלל שאתה רוצה לשנות. אתה רוצה לשנות, אתה חושב שאתה יכול לשנות. אבל אם באמת היית משוכנע שאין לך בחירה, ושאתה רק רובוט, ושזה רובוט רע לו, לא, אתה חושב שרובוט רע לו? לא, למה לא רע לו? כי הוא רובוט, אבל אם אתה חושב שאתה רובוט, אז למה רע לך? אז תגיד לו, אני רע לי כי אני רק רובוט שרע לו. אבל אתה אכפת לך? אם... כשאתה אומר, אני רע לי, זה אומר שאתה לא חושב שאתה רובוט. אז לכן, התיאוריה שאומרת שהכל זה אינסטינקט וזה וזה, מכירים אותה, אבל אף אחד לא חושב באמת שהיא נכונה בזמן אמת. כי המשמעות שלה אומרת זה מחויב וזהו. אין מה לשנות, מחויב כאב, מחויב רע, מחויב, הכל דטרמיניסטי, הכל קבוע, ככה זה סגור, הנה, אין מה לשנות, אין מה לרצות. עכשיו, אני מדבר, עכשיו, למה אתה רוצה לשנות, למה רע לך? כי אתה אומר, לא, אני רוצה משהו אחר, אני חושב שאפשר לשנות. אז אתה לא חושב שאתה רובוט. אז אני מדבר מהצד שאתה לא חושב שאתה רובוט, שתבין שבגלל שאתה לא רובוט, יש לך בחירה, ואתה מתרגל יום ולילה שתחושות מסוימות הן רעות ולא טובות, לכן אתה חווה אותן כיפות ולא טובות. זה בגלל הבחירה בעצם. אתה אומר כשאתה מולד מול הכאב הזה ברגל, אתה צריך עם יום להתמודד עם ה... ולהתרגל את הכאבים. לא אמרתי את זה. זה משווה בנתי. אוקיי, עכשיו אני אסביר מה אמרתי. כל פעם שיש לך תחושה של כאב, ואתה מנסה לברוח מנה, שזה הרבה מאוד פעמים, מה שאתה צריך לעשות זה לעצור. תגיד רגע, עכשיו אני לא אומר לך תחוש את הכאב, אני אומר לך, תעצור ותתבונן ותראה שאתה בוחר, ושתראה שאתה בוחר להגיד, אני לא רוצה את התחושה הזאת. ואם, ואז במילה זה משאיר לך תמיד את האופציה פתוח להגיד, אוקיי, אני יכול לבחור, כן, אני רוצה את התחושה הזאת. עכשיו, מה שיכול להיות זה כזה דבר, שכשיכאב לך, אתה תראה שאתה בורח, ואתה תגיד, לא נכון, אני לא בוחר לא לרצות את התחושה הזאת, לא יכול לרצות את התחושה הזאת. אין בעיה, אבל אז הופך אותך לרובוט. אז תזכור את זה. אין לך בחירה. אין בחירה, אתה רובוט. אין בעיה, רק תתחבר לכמה צדדים. שני הדברים טובים, בכל פעם שיש לך כאב, ואתה בורח ממנו, תעצור, תתבונן. האם אני יכול לבחור לסבול אותו, כן או לא? אם התשובה היא לא, זה אומר שאתה רובוט, ותפסיק להעמיד פנים שיש לך בחירה, ולהעמיד פנים כאילו אתה פה, תפסיק עם הדאווין הזה. אתה רובוט, אין לך בחירה, ואל תעמיד פנים שאתה בן אדם ושאתה שונה מכיסא. לכיסא אין בחירה וגם לך אין בחירה. הוא מתוכנת לעמוד פה, אתה מתוכנת לזוז. אופציה ראשונה, אופציה שנייה, כל פעם שכואב לך, תתבונן ותראה שאתה יכול לבחור, שאתה בוחר להגיד אני לא רוצה את התחושה הזאת. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. לבחור או שאתה, או שאתה כאילו יכול להגיד, מה זה אומר, אני לא מבין, כאילו, לא. איך קבעתי שזה טוב? זה אותו דבר. מה זה אומר, אתה בוחר לסבול או לא לסבול, בעצם. אתה בוחר להגיד אני רוצה את התחושה או לא רוצה אותה. לסבול או לא לסבול. האם אני לא רוצה אותה ואז אני אסבול, או שאני רוצה אותה ואז אני לא אסבול, או שלא אכפת לי מנה. עכשיו אני אסביר עוד פעם, כל מה שאמרתי עד עכשיו, יכולתי להגיד אותו גם הפוך. מה יכולתי להגיד גם הפוך? יכולתי להגיד, תראה, למה בן אדם סוף, יכולתי להגיד שיש אנשים שיגידו שיש בחירה, ואני אומר לכם שאין בחירה. ואיך אתה יכול לתרגל את זה שאין לך בחירה, על ידי זה שכל פעם שכואב לך, תתבונן ותראה שאתה לא יכול לרצות את התחושה. וזה יוכיח לך שאין לך בחירה, ואז מה שאתה צריך לעשות, זה, הכאבים שלך הם הוכחה לכך שאתה רובוט. אתה חושב שיש לך בחירה. מה שאתה צריך לעשות זה להבין שאין לך בחירה. אתה רוצה הוכחה שאין לך בחירה, תסתכל על הכאבים. הכאבים שאתה לא יכול להגיד, כן, אתה, אם יש לך בחירה, אני רואה אותך בוחר שיכאב לך. אתה לא יכול, אה? כי אתה רובוט, נכון? יפה. אז בבקשה, תזכור שאתה רובוט גם כשאתה חושב שיש לך בחירה. כאילו שטוב. כשאת הולכת ברחוב, יש לך על הרצפה 100 שקל, תוכל לבחור לא להרים את זה? כן? יפה, בלוף. אין לך בחירה, לא היה לך בחירה ולא היה לך בחירה. את רובוט בכלל. את רק משחקת אותה כאילו את בוחרת. את לא בוחרת כלום, אין לך בחירה, את כלום בכלל. זה אנחנו יודעים. איך אתה יודע את זה? תמיד נפגשת אותה.